סימן שמ"ט סעיף A. בסעיף A נלמד בעזרת השם שאסור לאדם אחד להוליך חפץ ברשות הרבים כמה פעמים פוחויס מדלת עמויס. כמו שלמדנו לעיל, אסור אמנם בשבת מדוירייסה להעביר חפץ ברשות הרבים ביותר מדלת עמות, אסור לאדם בשבת מדוירייסה לעקור חפץ שמונח ברשות הרבים ולהעביר אותו ברשות הרבים ולהניח אותו חוץ לדלת עמותיו, אבל בתוך דלת עמות מותר, מותר מדוירייסה ומדרבונון לעקור חפץ שמונח ברשות הרבים ולהניח אותו בתוך דלת עמותיו. אבל זה הכל פעם אחת בלבד. אסור לאדם לעקור חפץ בשבת מרשות הרבים ולהניח אותו בתוך דלת עמותיו, ושוב לעקור אותו ולהניח אותו בתוך דלת עמות אחרים, ושוב לעקור וללכת איתו ולהניח אותו בתוך דלת עמות אחרים, אף על פי שבכל פעם ופעם הוא עוקר ומניח את החפץ בתוך דלת עמותיו, והרי מותר להעביר את החפץ בשבת פחות מדלת עמות, אבל אם אדם יעשה כך כמה וכמה פעמים, חששו חז"ל, זימנין שהוא לא ישים לב, יקרה לפעמים שהוא לא ישים לב, ופעם אחת הוא ילך ויעביר את החפץ יותר מדלת עמות, ואז הוא יהיה חייב מדוירייסה. אז לכן, פעם אחת בלבד מותר לעקור את החפץ ולהניח אותו בתוך דלת עמותיו, אבל אדם שרוצה ללכת עם החפץ, מרחקים, להעביר חפץ ברשות הרבים מרחקים, על ידי שהוא יעקור ויניח כמה פעמים פוחויס פוחויס מדלת עמויס, אסור מדרבנן. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחן ערוך, אסור להוליך חפץ פחות מארבע אמות. אומר המשנה ברור, דחיישינן, שמא יבוא להוליך ארבע אמות בבת אחת, דזימנין, דלווה דייטי, ואוסי לידי איסור דאירייסה. ודווקא כשמוליך כמה פעמים פחות מדלת אמות, אבל פעם אחת פחות מדלת אמות מותר, כמו שכתוב ברישא סימן, שמה? שפעם אחת פחות מדלת אמות מותר, אבל לא כמה פעמים, כי חוששים, שמה באחד הפעמים הוא ישכח ויעביר את החפץ ביותר מדלת אמות. וחז"ל החמירו בתקנה הזאת, עד כדי כך שחז"ל אמרו שגם בבין השמשות אסור, אף על פי שבסימן שמ"ב בהלכות שבת כתוב שכל השבוסים מותרים בבין השמושויס, יעוין שמה שרק כאשר מדובר בדבר מצווה או כאשר הוא טרוד, אבל לא השבוס הזאת לגבי העברת חפץ פוחויס פוחויס מארבע עמויס, לגבי אדם שרוצה להעביר חפץ כמה פעמים פוחויס מדלת עמויס, החמירו חז"ל ואסרו גם בבין השמשות. זה מה שהשכונוך ממשיך ואומר, ואפילו בבין השמשות גם הדין הוא שאסור. אומר המשנה ברורה, אף דלעניין פוחויס מדלת עמויס וספיקא דרבנן, הרי בין השמשות זה רק ספק, אולי שבת אולי יום חול, וכל האיסור להעביר פוחויס פוחויס מארבע עמויס כמה פעמים זה גם איסור רק מדרבנן. נו, אז איסור דרבנן בבין השמשות צריך להיות שיהיה מותר, אף דלעניין פוחויס מדלת עמות וספיקא דרבנן, והקלו בכגון זה בסימן שמ"ב עין שום. אבל כאן לגבי האיסור הזה של פוחויס פוחויס מארבע עמויס, כיוון שהוא קרוב לבוא על ידי זה לידי מלוכת דאירייסה, כי חוששים שמה הוא ישכח ולאו עדיית, שמה הוא לא ישים לב וילך עם החפץ יותר מארבע עמות, גוזו בו הם תפי. ואפילו בקרמליס, אף על פי שהאיסור עבור הסדה לדמויס בקרמליס הוא איסור רק מדרבנן, גם בקרמליס גזרו. אומר המשנה ברורה, הטעם, דאם נקל בזה, אם נקל בקרמליס, קורי ודובור שילך דלת עמות בבת אחת. בביור הגרו כוסבתם, דכל דבר שאסור ברשות הרבים, אסור גם בקרמליס. דהיינו, או משום שקורי ודובור שיבוא להעביר בפעם אחת דלת עמות, או משום שכל דבר שאסור ברשות הרבים, אסור גם בקרמליס. מה הדין? כשמצטרפים שני הדברים יחד, גם בין השמשות וגם קרמליס, טריידר הבונון, האם מותר להעביר חפץ פחות מארבע עמות כמה פעמים ברשות הרבים, כאשר מדובר
לא ברשות הרבים, כאשר מדובר בקרמליס ובבין השמשות, כאשר מצטרפים שני הדברים, גם קרמליס וגם בין השמשות, המשתבר מביא שיש מי שמקל, דעת התז וליורה בלהקל בזה, דהיינו שמותר להוליך את החפץ פוחוס פוחוס מארבע ארמוס בקרמליס ובבין השמשות, כי זה טריידר הבונון, אך לפי המבואר לעיל, דלא התירו שבות בין השמשות קים לצורך מצווה או במוקו עם הדחק, אפשר דאוכן נמי אין להקל, אלא בכגון זה שמדובר לצורך מצווה ושעת הדחק, אבל בלאו אוכי אין להקל להעביר חפץ פוחוס פוחוס מארבע ארמוס, גם כאשר מדובר בטריידר הבונון, קרמליס ובין השמשות. המשנבור מביא כאן שבכל מקרה, גם כאשר אדם רוצה להניח פעם אחת בלבד שזה מותר, אז צריך שיניח ממש. הנקרא דברי המשנה ברורה, פוחס פוחס מארבע אמויס, מקרי פוחס על ידי שעמד לפוש בינתיים. דווה כמו שמניח החפץ לארץ, אבל אם עמד תוך דלת אמות לתקן, אבה כמהלך. פוחס פוחס מארבע אמויס זה רק כאשר הוא עומד לפוש, הוא נח. אבל לא כשהוא עומד לתקל את המסע, זה לא נקרא פורס פורס מארבע אמויס, זה נקרא איסור, בזה יש איסור דוי רייסה. המשתבר מדבר כאן לגבי אדם שרוצה להוליך את החפץ, פורס פורס מארבע אמויס, כמה פעמים שהאיסור בזה הוא רק מדרבנן ולא מדוי רייסה, זה הכל כאשר הוא נח לגמרי, אבל לא כשהוא עומד לתקן את מסעו מעליו, שאז זה לא נקרא שהוא נח, אז זה נקרא כמו שהוא מעביר את החפץ, בבת אחת יותר מארבע אמות, אף על פי שלכאורה הוא מפסיק באמצע, זה לא נחשב להפסקה. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן שין נון סעיף א'. בסימן שינון סעיף א' נלמד בעזרת השם על גזירה שחזל גזרו. חזל גזרו ואמרו שאסור לאדם לעמוד ברשות אחת ולעשות תשמיש ברשות שנייה כאשר יש חשש שמא הוא יביא אליו חפצים מרשות לרשות. דהיינו, אסור לאדם לעמוד בשבת ברשות היחיד ולשתות מים שעומדים ברשות הרבים כי חוששים שמא הוא יביא את המים עליו לרשות בו הוא נמצא. אז לכן אסור לאדם לעמוד בשבת ברשות היחיד, להוציא את ראשו ולשתות מים שנמצאים ברשות הרבים כי חוששים, שמה הוא יביא את המים אליו לרשות היחיד. כאשר לא מדובר בחפצים שאדם צריך, אז אין בזה שום בעיה. למשל, מותר לאדם לעמוד ברשות הרבים, לטלטל מפתח שנמצא ברשות היחיד, לפתוח בו דלת ברשות היחיד, כיוון שאין לו שום צורך במפתח ברשות הרבים. הוא רק צריך את המפתח כדי לפתוח בו את הדלת שנמצאת ברשות היחיד. מותר לאדם לעמוד ברשות הרבים, להושיט ידו לרשות היחיד, ליטול מפתח, לפתוח בו את הדלת שעומדת ברשות היחיד, כי מה יש לו לעשות עם המפתח ברשות הרבים? אבל אסור לאדם לעמוד ברשות אחת, לשתות מים מהרשות השנייה, כי חוששים שמה הוא יביא את המים אליו, אם כי יש כאלה שאומרים שזה הכל כאשר המים מונחים בכלי מיוחד. אז יש חשש שם הוא יביא את הכלי עם המים אליו, אבל לא סתם. נקרא את השולחון אורך. אומר השולחון אורך, עומד אדם ברשות היחיד, הוא מוציא ידו לרשות הרבים, הוא מטלטל שם חפצים שאינם צריכים לו, במקום שהוא עומד, שנוטלן מכאן, ומניחן כאן, ובלבד שלא יעבירם ארבע אמות. ולא חיישינן שמה יביאם אליו, כיוון שאינם צריכים לו במקום שהוא עומד שם. מותר לאדם לעמוד ברשות אחת, לטלטל חפצים שמונחים ברשות שנייה, עם אותם חפצים לא נצרכים לו במקום בו הוא עומד. איל כך, מותר לעמוד ברשות הרבים, ליטול מפתח ברשות היחיד. מותר לאדם לעמוד בשבת ברשות הרבים, להושיט ידו לעבר רשות היחיד, לקחת משם מפתח, ולפתוח שם את הדלת שעומדת ברשות היחיד. אין בזה שום בעיה, כיוון שהמפתח לא נצרך לו ברשות הרבים. וכן ברשות היחיד לרשות הרבים, אבל לא יעמוד ברשות היחיד ויוציא ראשו לרשות הרבים וישתה שם או איפכה, אלא אם כן יכניס ראשו ורובו למקום שהוא שותה, דכיוון שהוא צריך לאילו המים, חיישינן שמה יביאם אליו. אסור לאדם לעמוד ברשות אחת ולשתות מים שמונחים ברשות השנייה, כיוון שהוא צריך את המים, אז חוששים שמה הוא יקרה ויביא את המים אליו לרשות בו הוא נמצא, ואז הוא יעבור על איסור היצוא עם רשוס לרשוס. זה הכל כאשר מדובר בשתי רשויות של דוי רייסה. אבל מותר לאדם לעמוד ברשות היחיד או ברשות הרבים ונשתות בקרמליס. המשתבר מסביר כי מכיוון שקרמליס רק רשות דרבונון, גם אם הוא יביא את המים מהקרמליס אליו לרשות היחיד או לרשות הרבים, אין בזה איסור דוי רייסה, רק איסור דרבונון.
אז חז"ל לא גזרו, כי זה גזרה לגזרה. ויש מפרשים דחפצים הצריכים לנו כלים נעים שהוא צריך להם. אבל אם הם כלים שאינם נעים, מותר לשתות בהם. האיסור לשתות מים. כאשר הם מונחים ברשות אחרת, זה רק כאשר המים מונחים בכלים נעים. אז יש חשש שמו הוא יביא אליו את המים עם הכלים הנעים. אבל המים כאשר הם לא מונחים בכלים נעים, אין בזה שום חשש. אף על פי שלא הוציא ראשו ורובו. אבל אם הם כלים שאינם נעים, מותר לשתות בהם. אף על פי שלא הוציא ראשו ורובו, אלא שהושיט צווארו בלבד. ושאר טלטולים חוץ משתייה, אפילו כלים נעים מותר לטלטל, שלא גזרו אלא בכלים נעים ובשותי מים, שהוא מקרבן לפיו. כלולו של דובו. אסור לעמוד ברשות אחת, ולעשות איזשהו תשמיש ברשות השנייה, אם יש חשש שמה הוא יביא את הדברים אליו. לפי שיטה אחת אפילו במים רגילים, לפי שיטה שנייה רק מים שמונחים בכלים נעים. אבל מותר לעמוד ברשות אחת, להושיט ידו לרשות שנייה, ולטלטל ברשות השנייה, כי במקום כזה שאין חשש שמו יקרב את הדברים אליו, כגון מפתח. אבל לשתות מים, הדין הוא שאסור.